פגעתם? כאילו יש חצים? רואי? יש? עמית, גם חולצה. חולצה לחסות הפנים. זה תהליך מאוד מאוד מורכב, לא פשוט, לא פשוט לנו, לא פשוט לבעלי החיים. והחלטנו שהשארתם פה עלולה ממש לסכן אותם, לסכן את חייהם. ולצערנו אין ברירה, כתפקידנו להגן על חיות הבר. רק אתה מניח בקבוצה וזה... זה משהו שאנחנו נאלצים לעשות. רואי, הגיע הזמן שתתחיל להכיר. יש פה את אנשי המודיעין, אני אכיר לך אותם אחרי זה. שמי אורי ליניאל, אני בן 46. אני ראש תחום חיות בר בשביה, ברשות הטבע והגנים. זה תחום מרתק שעוסק בהחזקה וסחר של חיות בר. כמעט כל דבר הוא חיית בר בישראל, למעט חיות משק, כלב, חתול, פרה וסוס. אנחנו בפינת חי שמחזיקה לא מעט איילים ממינים שונים, ולצערי פינת החי הזו לא טיפלה בהם כמו שצריך, ולכן אנחנו החלטנו לתפוס את בעלי החיים שקיימים כאן, להוציא אותם למקום מאושר, למקום שאנחנו סומכים עליו, ולהיות שקטים שלא ייפגעו פה יותר בעלי חיים בצורה קטלנית או בכל צורה אחרת. ננסה להעמיד 4 קנים במקביל, כלומר 4 יורים, ואחרי שכל 4 פרטים נופלים, אנחנו ניכנס עם אלונקות. בגדול, כל פרט שיוצא מקבל סימון אוזן, שבב וזריקה נגד תולעים. אחרי שהם מקבלים את כל הטיפולים האלה, הם מיד יועמסו לארגזים. נעצים את זה שם, חבר'ה. רוני, כאן הזמן עד שהם אמורים... שש? שש? זה לא שעון, אבל הם היו אמורים כבר לעשות... הייתה פה אחת שעשתה קולות. יש לכם סור? שחרר, תכנס איתם, שחרר. בא למקום, נתנו לו עוד צ'אנס, תפסנו אותו בעבירות, ולמרות שיכולנו כבר אז לדרוש להוציא מפה את כל בעלי החיים, השארנו, חשבנו שזה יעבוד, ולצערי הפעולות המשיכו, אז אנחנו נאלצים לעשות את זה. ברכה של 3 תוקנים, גשר אלנבי. יש המון הברכות של חיות בר לישראל. תפסנו כמה פעמים קופים בני חודש, חודשיים, שנקראו מאימא שלהם ממש. As we speak, יש הברכה ענקית בנתב"ג, שנתפסה של מאות זוחלים, צבים, לטאות, נחשים. לדעתי זה אחת ההברחות הכי גדולות שנתפסו אי פעם. כשאנחנו עושים פעולות שהן מצליחות, מצילים בעלי חיים, זה אחת ההרגשות הכי טובות. זה שווה את כל המאמץ שמקדים לה. הצלחנו להרדים את הכמות של האיילים שתכננו, 10 איילים. הרעיון בסופו של דבר הוא להוציא מכאן את כל האיילים בצורה בטוחה, למקום טוב, ולכן אנחנו עושים את זה בצורה מאוד מדורגת ומפוקחת. היה יום ארוך, מאתגר, אבל בסך הכל המצב טוב, כל האיילים בריאים. החזון שלי בתחום הזה, שאנחנו נצליח להרים את הרמה של החזקת חיות בר בשבי, ואנחנו לאט לאט מתקדמים לשם. תחזיקו חיות בר כמו שצריך, גם בשבי.